הסכם להעברת חלק מהאורניום המועשר של איראן נחתם במפתיע בינה לבין טורקיה וברזיל. זאת בניגוד למהלך שיזמה ארצות הברית להטלת סנקציות על איראן. בכיר בממשל הברזילאי אף אמר שישראל תגיד מה שהיא רוצה. נמצא איתנו נשיא ברזיל לואיס דה סילבה, הקרוי בפי העם לולה. ערב טוב, מר לולה. למה את אומרת לי ככה, ערב טוב, כאילו שאנחנו לא מדינה רצינית ש... לא, לא, אני לא התכוונתי. אנחנו מעצמה, שתדעו את זה, נכון בנות? קלארו, סי, קלארו. אבל אתם לא מבינים במזרח התיכון. למה אתם מתעסקים בזה? אתם לא מבינים בכדורגל. למה אתם מתעסקים בזה? טוב, אבל לכם אין ניסיון בתיווך בינלאומי. אתם לא מכירים את הרקע של כל האימות פה. מכירים, למה לא? אנחנו יודעים הרבה על אירופה. אנחנו באסיה. באמת? חשבתי שאני ליד איראן. גם איראן זה ב... לא חשוב. תגיד לי, מר... אפשר לקרוא לך לולה? מר לולה בשבילך, נכון בנות זה? קלארו, סי. סוי נומי, סניור לולה. מויטו אימפורטנצ'י. מר דה סילבה, בישראל אנחנו מאוד אוהבים את ברזיל. אנחנו תמיד בעדכם בכדורגל, אוהבים את המוזיקה שלכם, את הברזילאים. למה אתם חוברים לאויבים שלנו? כי אנחנו כוח עולה. מה אתה חושב? אני לא יכול לעשות סדר בעולם רק בגלל שיש לי שם של רקדנית בטן? חלילה, זה לא העניין, השאלה היא רק אם... אלחנן, תרשה לי, נראה לי שהוא קצת לא מבין את השאלה. תגיד, מה אתם דוחפים את האף שלכם קיבינימט, אה? אני אסביר לך בדיוק ובצורה מכובדת. בנות זאת? אצלי בבית יש פצטורניום, כולם עכשיו ידעו שאני לא קטניום. אצלי בבית כל אורח משמח, גם לאח מתאים איתה, אתה לא בוא תקרע. את האמריקאים מלמד היום מאיפה משתין הדג. את האמריקאים מלמד היום מאיפה משתין הדג. אני לא סובל את האמריקאים, ולנקנק אותם זה בשביל יום חג. את האמריקאים, ולנקנק אותם זה בשביל יום חג. רק הוא בוצ'אבס כל הזמן עושה שמח, הגיע הזמן שגם אני קצת אצפתח. רק הוא בוצ'אבס כל הזמן עושה שמח, הגיע הזמן שגם אנחנו נצפתח. הבעיה מאוד מוכרת ידידיי, כי בעולם אותנו אוהבים יותר מדי. הבעיה מאוד מוכרת ידידיי, בעולם אותנו אוהבים יותר מדי. אצלי בבית שפצה לטינה, אולי זו הזדמנות להוריד את ארגנטינה. אני גדול, אני שזוף, אני מדהים, ורק אותו יודע איך לזכור לי חברים. אם הוא גדול, לא שזוף, לא מדהים, ורק אותו יודע איך לזכור לי חברים. יואו!